הקול הבא, האודישן. רחם רחם עולנו הובינו אור רחמון הובינו אור רחמון וים רחם רחם עולנו הובינו אור רחמון הובינו אור רחמון ים רחם רחם עולנו הובינו הוב רחמון הוי הובינו הוב רחמון ים רחם רחם עולנו סיינה בליבנו בליבנו וסיין בליבנו אילי אובי וסיין בליבנו בליבנו ליאובי היו להסכים אוי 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 וסיין בליבנו בליבנו וסיין בליבנו אוי לאהובין וסיין בליבנו בליבנו לאהובין ולהסכים אוי ואוהב אוי עינינו אוי ב soy rose kho we ven abe voy li beinu we be mit voy se kho wo hoy de sein beli beinu we beli beinu de se היו להסכים בליבנו בליבנו בסיין בליבנו ולהבין בסיין בליבנו בליבנו אוקיי. זה ככה, תשאירו את המיקרופונים אצלכם, זה התאומים, התאומים הראשונים שהיו פה לדעתי בהכל הבא. אריה, מה אתה אומר? זה לא אופר, אריה ברונר ואחיו גם, אתם לא תאומים אבל. הוא יותר מוגר ממך באיזה 100 שנה, שמואל. לא, באמת, כמה שנים ביניכם? 10 שנים. 10 שנים, וואו. קליין ופרי בכלל זה סוג של צמד. בואו נעשה סדר רגע. אני לא מבין בצמדים. לא, בואו נעשה סדר שנייה. גם דדיה ואדירן זה גם צמד תאומים. תקשיב, תקשיב, מנחם. לא יקרה. היה פה כמה דברים שהם יוצאי דופן לעומת המתמודדים האחרים. א' כל זה תאומים.
בית קול, הפלייבק הזה קצת היפראקטיבי לעומת השיר, בדרך כלל אנחנו פה עם הפסנתר. מאוד היפראקטיבי. פה כאילו זה היה מתוחש. אני חושב שאגב, הלחן הוא יפה, זאת אומרת, אם תשמע אותם, אז נגדים את זה סתם הכל. זה לחן חדש, אנחנו לא רגילים. לחן חסידי מאוד, תנועות חסידיות מאוד. נכון, אבל הכמות אינפורמציה בפלייבק. אבל כן, היה לנו הלם, כאילו דבר ראשון הלם. הלם וזעזוע. והכינורות מטורקיה ב... היי. אני לא מפריע לי הפלייבק, מה מפריע לי הפלייבק? מה, אתה לא יכול לאבד פלייבק במוח? לא, זה לא עניין של הפלייבק, לא, לא, אני אומר, קצת היה פה, סתם, היה לנו דברים להקל. כן. עכשיו בואו נשמע מה יש להגיד. ביצוע מה? עדי, מה אמרת? ביצוע? היה ביצוע, תשמע, רואים שהם אנשים שיודעים לשיר, יודעים לכתוב שירים, אבל הביצוע עצמו, בוא נגיד, ההופעה הזאת שראינו עכשיו, הייתה מאוד מאוד מוזרה. אי אפשר להגיד על זה שום דבר. איזה ידעתם? הוא שר את הנמוכים שם, לא בדיוק בטון, לא יודע מה. הדואט עצמו גם לא היה מנומק. לא הצלחת להבין מה הם עושים כשניים. אחד יכל לשיר את זה. לא, כי הוא שר את זה קצת יותר מחומד. אם היו הולכים על שיר אחר, נניח מוכר יותר, זה היה יותר קל לכם? היה יותר קל, כן. גם העיבוד הזה שוב, הוא קצת היפראקטיבי לעומת שיר חסידי, אז זה קצת גנב את הפוקוס מהם. טופים, זאת אומרת, אם צריכים להעביר אחד, הייתם מעבירים אחד מהם או ש... כן, אבל אני לא יודע מי זה ששאר טוב, אני מסעד מי זה. בלגן מטורף. איך? בוא נעשה תוכנית, בוא נעשה שבוע פה. אריה. עובר או לא עובר? עוברים או לא עוברים? שתיקתו של אריה. אריה, עוברים או לא עוברים? 4 דקות של שתיקה, אריה ברונר. האם יש לנו פה את הצמד רעים הבא של המוזיקה בשלב הבא? תביא רק את הסמאלים. לא, לא מספיק טוב בשביל... צמד, האם הצמד עובר או לא עובר? אני לא חושב שזה מספיק, לא. ואני חושב שמה שאומר זה מספיק. האם היית רוצה של האחים ברונר? גם יגידו לא בתחילת הדרך. איזה בתחילת הדרך? עכשיו פתחת פה... אתה מתחיל לסרק עם הרגש, אתה... אני רוצה להגיד משהו שיושב לי בבטן הרבה זמן. אני רוצה שאנשים יבינו שאנחנו פה אנשים מנוסים, יושבים, אנשים באים לפה לשיר ורוצים להתקדם עם זה לבמות, לפני קהל, ואנחנו כאילו חורצים את גורלם ואומרים להם מתאים, לא מתאים. אני הייתי מתפלל על כמה דברים שעשיתי בחיים, שהיה בן אדם שלפני שעשיתי אותם, היה אומר לי, חבל לך על הזמן, אל תעשה את זה, זה לא בשבילך, יש דברים ש... כמו? יותר חשובים שאתה יכול... לא משנה. שיש דברים שאתה יכול לעשות יותר טוב. ואני חושב שאנחנו פה, כל מי שאנחנו אומרים לו לא, אני אומר את זה, לא, אני לא מתייחס אליהם דווקא, אני אומר את זה באופן כללי, זה יושב לי על הבטן. כל מי שאנחנו אומרים לו לא, זה בא מהצד הטוב של העניין, בשביל שאנשים יבינו שיש דברים יותר חשובים שהם יכולים לעשות, ולהוציא מזה יותר תועלת. עכשיו, זה לא אומר שהם שרים נורא נחמד, ובכלל, כולם שאנחנו אומרים לא, זה, אנחנו לא פה נותנים רישיון לשיר. כל אחד יכול לשיר, יש סקאלה מאוד רחבה של שירה, מהמקלחת עד במות ענקיות עם עשרות אלפי אנשים בקהל, וכל אחד יכול לבחור לו איפה הוא מוצא את המקום שלו בשביל לשיר. וכשאנחנו אומרים לא, אנחנו מתכתבים למשהו מאוד ספציפי שמתאים לתוכנית שלנו. וגם אם טעינו, יש מספיק מקפצות ושבילים איפה שאנשים יכולים ללכת ולהגיע ואפילו למקומות גבוהים שאנחנו נגיד חבל שלא נכנו להם והפסדנו. אבל עדיין אנשים צריכים להבין שאנחנו באים מהמקום הטוב. כפיים לארי בונר, חבר'ה. כן, כפיים לארי בונר. דיבר עכשיו בשתי דקות מה שהוא דיבר את כל העונה הראשונה ביחד של הכל הבא. כן, אבל הוא דיבר לדעתי את מה שכולנו מרגישים. לא, כי זה חשוב מאוד, כי אנשים אומרים ברחובות, איך אתם זה ואיך פוגעים, ההפך, לא פוגעים. אנחנו לא פוגעים, אנחנו באים לעשות טוב לאנשים ולהסביר להם, זה לא התכלית שכדאי להם להשקיע את הזמן שלהם. כן, בדיוק. עכשיו, בדיוק זה הזמן לעבור. מזל שמילים אחרות. לפעמים אנחנו נהיה אלה שיכולים לחסוך לכם 100,000 שקל של בזבוז. לפעמים. במקרים שלכם... לא תמיד אנחנו צודקים. אצל קלייב וברי זה יותר זום מ-100,000 שקל. אולי לשיר. לא עובר. ברי קליין, לא עובר. עדי רן. מה זה? Sorry seems to be hardest word. אז זה לא? לא. אוי, דדתן כן אחד, לפחות 3-1, שיצאו בטעם טוב. יזכרו תמיד. וואלה, אוהב אתכם. יש! חבר'ה, 3-1, לצערנו אתם לא עוברים. תשלחו לנו את הקליפ. אבל אני רוצה שתוכיחו להם
בעוד איזה 4-5 שנים, כשתמלאו את קיסריה, תגידו, אין כרטיסים לברונר ולקליינברי, אין, נגמר הכרטיסים. יש לכם מקום לשיר, אבל זה לא מתאים לרמה שאנחנו רוצים שיהיה בתוכנית שלנו.